זה לא סוף ארגז הכלים, זה צריך להיות מאוד ברור. יש עוד כלים קדימה ללכת, והמסר הוא מסר פשוט, מי שמאיים על אזרחי מדינת ישראל נדע להגיע בצפון, בדרום, גם במקומות יותר רחוקים. אנחנו בסופו של דבר, אחרי תקופה ארוכה של הכנה, של הרבה מאוד יכולות ללבנון, התחלנו לממש, גם התקיפה הזו הוכנה במשך זמן רב, היא יצאה בזמן הנכון, בצורה מאוד חדה, ואנחנו עכשיו עוברים להכין בצורה מאוד חדה גם את הדברים הבאים. בסופו של דבר, אני מדגיש עוד פעם מוכנות C בכל הגזרות שלנו, כל הכוחות, כולל חבירה לארגונים האחרים, צריך להיות תאום מאוד טוב, מוכנות מאוד טובה. ضربوا وراء مستشفى الزهراء. وين؟ هياها قدامي، هياها. هياها. صاب المخيمات، هون على هيدا على العاملية مخيم البرج. هياها. أجنح. لك يا حسن هلا ضربوا وراء مستشفى الزهراء. وين؟ هياها قدامي، هياها. هياها. صاب المخيمات هون على هيدا على العاملية مخيم البرج. هياها.